שלום לכולם, כאן עורך דין ונוטריון דניאל זולוטוביצקי, והיום במשפטיפ השבועי. מי שחשב לקנות עסק, פעילות של חברה או עסק, הסרטון הזה בשבילכם. אז תראו, אתם רוצים לקנות עכשיו איזשהו עסק, איזושהי פעילות עסקית, איזושהי חברה. יש קודם כל הבדל מהותי אם אתם קונים את הפעילות של העסק בלבד, או שאתם קונים גם את כל השלט של החברה, אם מדובר בחברה בע"מ, זאת אומרת את המניות שלה, את כל הפעילות שלה כחברה בע"מ. יש פה הבדל וצריך להתייחס לזה בהתאם. אבל בואו רגע נדבר על נושא של רכישת עסק באופן כללי. כשאתם קונים בעצם עסק, אתם צריכים לבדוק ברמה המשפטית, שמה שנקרא בדיקת נאותות, אתם צריכים לבדוק האם יש פה איזה שהן התקשרויות שהעסק הזה בעצם עשה עד עכשיו, לבדוק חוזים, לקחת את כל ההתחייבויות שלו, את כל הערבויות שלו, ספקים, לקוחות, האם יש הליכים משפטיים כלשהם שמתקיימים, שהעסק הזה הוא צד להם, מה קורה אם יש איזה שהם אולי מכתבי התראה תלויים ועומדים נגד העסק. גם ברמה הפיננסית כמובן, מול היועץ הפיננסי שלכם, הרואה חשבון, לבדוק את כל הדוחות הכספיים, הפסדים, לא הפסדים, להסתכל בפן המיסויי, מה יקרה אם אתם תקנו את העסק הזה, האם יש איזשהם מיסים או השלכות כספיות כאלה ואחרות. בכל מקרה מה שחשוב בפן המשפטי זה לעשות בעצם בדיקת נאותות, וכמובן להכין הסכם מאוד מפורט לרכישת העסק הזה, כמה הקניין הרוחני שלו שווה, איזה התחייבויות יש. סעיף מאוד חשוב יכול להיות שאותו מוכר של העסק מתחייב שכל תביעה שתצוץ, אם תצוץ, שקשורה לאירועים שקרו עד מועד הרכישה, יהיה באחריותו של המוכר. זה סעיף מאוד חשוב. ועוד כמובן סעיפים משפטיים נוספים. אז קחו את זה לתשומת לבכם, את כל הנושא הזה של דברים לחשוב כשרוצים לקנות עסק. שיהיה לכם אחלה יום עסקים. עורך דין ונוטריון דניאל זולוטוביצקי.